עוד קניות של דברים שסבתא שלי קנתה לי מסופר פארם בדאגלס. כאילו זה מחול, אז נתחיל מדאגלס. מי שלא יודע, דאגלס זה כמו ספורה. היא קנתה לי... רגע, זה נפתח. אוקיי, היא קנתה לי כזה ערכה כזאת. לכם. של סול דה ז'נרו. מוקטנים. של הריח הזה. הזה והזה. אני הכי אוהבת אותו. וקיבלתי גם דוגמית של בושם כזאת. ועכשיו הסופר פארם שלהם. אוקיי. שפתון כזה. כאילו שתי כאלה. שתי שפתונים כאלה של דובדבן ועוד משהו. מלא מסכות פנים. שפתונים כאלה של דובדבן, אבטיח וקוקוס. ודבר אחרון זה שפתון דובדבן כזה עם גלוס. תקשיבו, ממש יפה. וזהו, זה היה כל העול. ביי!